כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, על כזרון ומשפחתו, חי ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עם אחד ומשפחתו, נחום כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, גילי מוסאי ומשפחתו, וסניר כהן ומשפחתו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה. אמן. בכל אשר יפנו ישכילו, אמן. אשר יעשו יצליחו, אמן. יקרב אותם לשמוח בשמחת כל יוצאי חלציהם, לאורך ימים וישנים. יקיים בהם מקרא שכתוב בפרשה, ועבדתם את אדוני אלוהיכם, וברך את לחמך ואת מימיך, והסירותי מחלה מקרבך, יתקיימו בהם כל ברכות התורה כפשוטם לכם נדרשם. פרשת השבוע, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. רש"י אומר, כל מקום שנאמר אלה פסל את הראשונים, ואלה מוסיף על הראשונים. מה הראשונים מסיני, אף אלו מסיני. ולמה נסמכה פרשת דינים לפרשת מזבח? בסוף הפרשה הקודמת, שם הקדוש ברוך הוא אמר על בניית המזבח, כי חרבך הנפת עליה, וכי מזבח אדמה תעשה לי. אז נסמכה פרשת המזבח לפרשת משפטים. אומר רש"י, לומר לך, יש מצווה להעמיד סנהדרין אצל המזבח. תשים סנהדרין אצל המקדש. לכן אנחנו אומרים, כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים. מציון תצא תורה, הסנהדרין שהיו שם לא היו פוסקים רק את הפסיקה של בית דין פוסק, חייבי מיתות בית דין. חייבי מיתות בית דין זה בכל בית דין של 23, זה לא דווקא הסנהדרין שהייתה בירושלים. סנהדרין גדולה שהייתה שם, סנהדרין של 71. אבל שם מציון תצא תורה, כל הדבר הקשה, ההלכות הקשות, אז שם לשים סנהדרין אצל המקדש. אבל ראיתי בנועם אבימלך, אבימלך מליזנסק, זכותו תגן עלינו, אז הוא מסביר. הגמרא אומרת בסוף מסכת מנחות, על הפסוק זאת התורה, לא עולה, לא מנחה, לא חטאת, כל העוסק בפרשת עולה כאילו הקריב עולה, כל העוסק בפרשת חטאת, כאילו יקרים חטאת. זאת התורה, לא עולה, לא צריך עולה, לא חטאת, לא צריך. אתה מתעסק בתורה, אז זהו, התורה היא משלימה אותך, התורה היא כבר דואגת לך למלות את כל החסר. אז הוא אומר, בזמן שבית המקדש היה קיים, אדם היה חוטא, היה יכול להביא קורבנות, אז עומד בזמן הקרבת הקורבן, מתוודה, והתורה אמרה, אדם הוא בהמה תושיע השם, טוב, אז מתרצה לו, הקורבן מרצה. אבל עכשיו שאין לנו קורבנות, אז אנחנו עוסקים בתורה. והתורה היא מכפרת לנו על המקרא, היא מכפרת על כל העוונות. תורה יש לה כוח. אז הוא אומר, זה הרמז שנסמכה פרשת דינים לפרשת מזבח. כל זמן שהמזבח קיים, אדם חילל שבת, יביא קורבן ויתכפר. אדם עשה עבירה שיש עליה הבאת קורבן, תביא את הקורבן, הקורבן יכפר. אבל עכשיו, בזמן שאין, אין קורבנות, אז סמך את פרשת דינים לפרשת המזבח. אומר לך, גם התורה יש לה את הכוח כמו המזבח. יש לשון כזאת בבן איש חי בשנה שנייה. הבן איש חי בפרשת תצווה בשנה שנייה. כמדומני שקראתי אותו פעם, אבל זה גם לשון נפלאה שהוא כותב ממש בעין הדברים האלה שהוא משווה את התורה למזבח. אז הוא מביא, המזבח, אחרי גמר קדושתו, כל הנוגע בו יקדש. זה היה קדושה מיוחדת של המזבח. ואפילו קורבן שנפסל, קורבן שנפסל בלינה, קורבן אסור שעבר עליו הלילה. עבר עליו הלילה, אז הוא נפסל, יצא לבית השריפה. אם התבלבלו, העלו אותו על גבי המזבח, קידשו המזבח להכשירו, שלא ירד, אל תוריד אותו, תשאיר אותו למעלה. הוא אומר, כן התורה. אפילו אדם רשע שעבר כל העבירות, אם יתחרט ועוסק בתורה, יכופר לו ויתקדש בקדושתם של ישראל, דאין לך עוון שלא יתוקן בתורה. זה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אדם צריך לדעת את הכוח שיש לתורה, שהתורה יכולה לכפר על הכל. הוא אומר, התורה, אפילו רשע שעבר כל העבירות. נודע ביהודה, יש לו תשובה. שאל אותו איזה יהודי, שעשה עבירה מסוימת, ואותו יהודי שלח לנודע ביהודה, הרב, מה לעשות? אז הנודע ביהודה אומר לו, לפי הגודל העבירה שעשית, והוא כתב לו מה שהוא עשה שם, הוא אומר לו, ואתה השתרשת בחטא הזה במשך 3 שנים, אז הוא אומר, תדע שמצד תיקוני התשובה והתעניות שאתה צריך לעשות,
גם אם תחיה כימות מתושלח, לא יועילו לך התיקונים. הוא אומר, אבל היות ושמעתי שאתה שקדן בתורה, אז אומר לך, בוא אני אציב לך איזה סדר של תעניות. אל תתענה בקיץ, כיוון שהימים ארוכים. תתענה רק בערב ראש חודש, תתענה בזמנים מסוימים. אבל התורה היא שם הגרעין החזק. היא אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. נשמחה התורה לפרשת המזבח, לומר לך, התורה יש לה כוח עצום. אדם צריך להעריך את התורה שהוא לומד. זה לא רק התורה שאדם לומד. היה יהודי, חסיד חב"ד, שמדי פעם היה נוסע, היה טס, פעם אחת, לפנות ערב, היה צריך לטוס לצורך העסקים שלו, אז הוא הגיע לשדה תעופה, וחיכה שם כמו כולם, מתעכבים, היה עיכוב של איזה שעתיים, ואחרי זה, כנראה מחמת מזג האוויר או משהו, היה עיכוב, והודיעו שם בשדה תעופה שהמטוס מתעכב, הטיסה רק מחר בבוקר, הנעלה של השדה תעופה תפצה את כולם, סחרה מלון שסמוך לשדה תעופה שאפשר להיות שם עד מחרת בבוקר, למחרת בבוקר אז הטיסה תהיה. אותו חסיד היה גר לא רחוק מהשדה תעופה, אז הוא אמר, למה ללכת עכשיו למלון? אז אני גר קרוב, חצי שעה נסיעה, אני אסע, ישן בבית, מחרת בבוקר אני אבוא לפה. אבל הייתה לו בעיה אחרת, יש צוואת רבי יהודה החסיד. רבי יהודה החסיד, אז הוא כתב כמה דברים. יש כאלו שאומרים שרבי יהודה החסיד תיקן את זה רק, הוא ציווה את זה רק לבניו ולזרעו אחריו. יש כאלה שקיבלו את זה אפילו שהם לא מבניו ובני בניו. אחד מהדברים שרבי יהודה החסיד כותב בצוואה, זה שלא ייכנס, אם אדם הלך, יצא מהבית לצורך איזה עניין מסוים, בדרך הוא נזכר שהוא שכח משהו בבית, שלא יחזור לבית. שיגיד לי מישהו אחר להביא לו, אבל אתה אל תיכנס לבית, לך תעשה את מה שרצית ואז תחזור. אני לא יודע מה, למה, אבל ככה הוא כותב. אותו חסיד כנראה היה שומר על הצבא של רבי יהודה החסיד. אז הוא אמר, רגע, עכשיו אני לא נסעתי, אני יצאתי מהבית על מנת לטוס, בפועל לא טסתי. אז מה אני אעשה? מה, אני אחזור עכשיו לבית? זה הצבא מעכבת אותי. אז הוא שלח מברק לרבי, רבי מלובביץ', רבי, מה לעשות? לחזור לבית או להישאר בבית מלון? אז הרבי שלח לו, תלמד פרק בתניא ותחזור לבית שלך ולמחרת בבוקר תיסע לחיים טובים ולשלום. הוא חסיד, לא שואל שאלות. למד, הלך לבית, ישן, למחרת בבוקר הוא מקבל מברק. הרבי אומר לו, ככה שלחו לו מהרבי, שכשאמרתי לך שתלמד פרק בתניא, זה לא סתם סגולה, זה לא הוקוס פוקוס. רק רבי יהודה החסיד אמר שהאדם לא יחזור לבית אם הוא כבר יצא. כוונתו של רבי יהודה החסיד שאותו אדם שיצא לא יחזור. אבל אתה, כשאתה תלמד פרק בתניא, אז אתה תהיה, אתה תשנה את המהות שלך. אז זה כבר בן אדם אחר שחוזר לבית. בן אדם אחר, על זה לא דיבר הכתוב. אז יהיה מותר לך לחזור. התורה משנה, זה דבר ידוע שהתורה משנה את המהות. האדם שלומד, אדם שגופו, התורה נותנת חיים לעושה בעולם הזה ובעולם הבא. התורה משתנה, התורה מרוממת את האדם. זה לא אותו אדם, זה אדם אחר. אז ממילא, זה אדם צריך לדעת, זה לא רק כתרופה, כסגולה לכפרת עוונות. זה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. יותר מזה, רש"י מביא, וכמדומני שאמרתי את זה או שנה שעברה או לפני שנתיים, אבל מצווה וחזרת אומרים. ואלה המשפטים, רש"י אומר, כל מקום שנאמר אלה, פסל את הראשונים. ואלה, רגע, ואלה מוסיף על הראשונים. יש, הגמרא אומרת שאדם ששב בתשובה מיראה, זדונות נעשים לו כשגגות. אם אדם שב בתשובה מאהבה, אז הזדונות נעשים לו כזכויות. היה עשה עבירה במזיד, מחשבים לו את זה שם כזכויות. אז היה אומר האמרא חיים מוויז'ניץ, אלה, זה ראשי תיבות ליהודים הייתה אורה. אורה זו תורה, יש לו תורה, אבל מה התורה עושה לך? מחזירה אותי בתשובה. אבל מה לעשות? אני לא רוצה להסתבך, רוצה להיות בשלום עם התורה. אז הוא אומר, אלה, כאילו זה רק ליהודים הייתה הוראה, וזה רק חזרת בתשובה, טוב, זה פסל את הראשונים. עד עכשיו היה לך עבירות, היה לך זדונות, עכשיו אני אעשה לך את זה כזכויות. אבל הוא אומר, ואלה, זה ראשי תיבות ליהודים הייתה הוראה ושמחה. הוספת כבר שמחה, התורה מחיה אותך, אתה כבר שב בתשובה מהאהבה, זה לא פסל את הראשונים, זה מוסיף על הראשונים. זה לא, אל תזרוק את הראשונים, הראשונים לא פסולת. אני עושה מהזדונות האלה זכויות. זה, ואלה מוסיף על הראשונות. זה כשאדם לומד תורה בשמחה,
כתוב שדוד המלך אמר, לעולם לא אשכח פיקודיך, כי בם חייתני. זאת אומרת, למה דוד לא שכח את התורה? למה לעולם לא אשכח פיקודיך? כי דוד הרגיש שהתורה מחיה אותו. כמו שאדם לא ישכח שהוא צריך לאכול. למה? הוא ירגיש, הוא מבפנים יסתמק ורע לו. יום, יומיים יצאו, הוא חייב להכניס משהו. ככה, לעולם לא אשכח פיקודיך. אני מרגיש את החיות גדולה עולם. היו מרגישים, היו רואים את זה עליהם. וכשאתה רואה איזה מעשה, גם אם זה מעשה שבעינינו נראה, פעם אחת אתה רואה כזה דבר, אבל זה יכול לשנות בן אדם. הרבי מפשבורסק, היה רבי בארצות הברית, רבי צדיק, היום יש את הבן שלו, הוא סיפר, הוא כבר נפטר לפני הרבה שנים, והוא סיפר שכשהוא היה ילד, אז הוא הלך פעם עם אמא שלו, הוא חלה באיזה מחלה, אני לא זוכר, והוא נסע עם אמא שלו, היו צריכים לטפל איזה, אצל איזה יהודי, רופא יהודי שבא מגרמניה, יהודי יקר. הוא אומר שהם נכנסו לרופא, וזה היה זמן כזה של מנחה, זמן כזה שעוד מעט שקיעה, הרופא קיבל את הדפים, קיבל את הניירת, אומר, ופתאום הרופא, רופא בלי כיפה, הרופא אמר להם, חכו רק כמה דקות, הם יכולים לחכות. אומר, הרופא קם, הוציא מהתיק שלו כיפה, שם, נעמד להתפלל, סיים את התפילה, יושב, והוא רואה שהם מסתכלים עליו ככה, והאיש משתעל המחריש לדעת. מה קורה פה? מה הקשר שלך לתפילה? אז הוא אמר להם, אני רואה שאתם מסתכלים ואתם לא מבינים מה הולך איתי, בוא אני אספר לכם. אז הוא אמר להם שהוא היה, אבא שלו היה אחד מהמשכילים בברלין, בגרמניה. ואבא שלו לא חינך אותו בכלל לתורה, למצוות, רק תמיד היה להפך. הוא אומר, ויום אחד אבא שלו אמר לו, בוא איתי, אני רוצה, נלך לאיזה מקום. אבא אמר לי, בוא, הלכתי. הוא אומר, הייתי ילד בגיל 10, 12. אבא שלו לקח אותו ברכבת, והם נסעו עד שהגיעו לצאנז. אז היה הדברי החיים מצאנז. הדברי החיים מצאנז, הבן איש חי כותב עליו ברב פעלים, מופת הדור. מופת הדור זה תואר שעל, הבן איש חי לא מבזבז אותו על כל אחד. אם הוא כתב מופת הדור על הדברי החיים, אחי אמר לי שהוא היה בציון של הדברי החיים בחוץ לארץ, אומר, רעדתי, הרגשתי, המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. פחד לעמוד שם. אז אבא שלו לקח אותו, הם הגיעו לעיירה, הגיעו לצאנז, הוא אומר שבדרך כלל, לדברי חיים מצאנז, זה היה חודש אלול, הוא לא היה מתפלל בבית מדרש, הוא היה מתפלל בחדר סמוך, הוא שומע. אבל באותו יום הדברי חיים מתפלל בחוץ. הוא אומר, ואני התקרבתי בספסלים, התקרבתי עד שעמדתי ממש קרוב, והסתכלתי על הרב איך שהוא מתפלל את התפילת מנחה שלו. הוא אומר, וכל התפילה אני לא גרע עין, אני מסתכל ומסתכל ומסתכל. הוא אומר, ואחרי התפילה, סיימו את התפילה, אני לא זוכר אם אבא שלי ניגש אליו לרבי או לא ניגש אליו. הוא אומר, אבל יצאנו וחזרנו בחזרה ברכבת, ואבא שלי אמר לי משפט אחד. אבא שלי אמר לי, ראית את הרבי? אני מבין שאתה כבר יודע איך יהודי צריך להיראות. אומר, וזהו. זה המשפט היחיד שאבא שלי אמר לי. כל הנסיעה היה בשקט, אבא שלי בדרך כלל היה מדבר. אבל ההשפעה שהייתה לו מהתפילה של הוא ראה אצל הדברי החיים מצאנז, זה עשה עליו רושם, אמר לו, אני מבין שאתה יודע כבר איך יהודי צריך להיראות. הוא אומר, והתפילה הזאת היא לא משהו מזיכרוני, ואני יודע ורואה, כל הזמן זה עומד לי בראש. אז גם כשאתם רואים אותי שאני כלפי חוץ ככה, אבל בפנים, תפילה שראיתי לפני כמה עשרות שנים היא עדיין מהדהדת, התפילה הזאת היא עדיין מחיה אותי. זה אדם שעושה איזה מעשה, אבל הוא עושה את זה בחיות, כי בם חייתני, זה תפילה, תפילה של גדול מישראל, אבל פעם אחת, זה תופס עשרות שנים קדימה. זה, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומרים בדרך רמז, אשר תשים, תשים ראשי תיבות, ששת ימים תעשה מלאכה. ואלה המשפטים, המשנה אומרת במסכת ביצה שבשבת לא היו דנים. לא דנים בשבת. למה לא דנים בשבת? כי הגמרא אומרת שכשהדיין דן את האנשים, אז הוא צריך לראות את הגיהנום, כאילו פתוחה מאיזה ככה, כאילו פתוחה גיהנום לפניו. בשבת אין גיהנום, גיהנום שובט בשבת. לכן, ואלה המשפטים אשר תשים, ששת ימים תעשה מלאכה. רק בששת הימים דנים, עושים משפטים. אבל בשבת לא עושים משפטים.
ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר התולדות יעקב יוסף, התולדות יעקב יוסף היה מתלמידה בעל שם טוב. ידוע שהיה התולדות יעקב, היה פעם איזה אברך אחד ש בזמן הבעל שם טוב, באותה תקופה מיד אחרי, היה הרבה התנגדות לתנועה של הבעל שם טוב, לתנועה של החסידים, עוד כמה עשרות שנים אחרי. אבל באותה תקופה זה היה ממש, היה פעם אחת איזה חתן אחד שחמיב, אחרי החתונה, חמיב נכנס, רואה אותו בלילה, עם תיקון חצות, יושב על הרצפה, אומר, וואו, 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 זה נתפס לקט של החסידים, אוי ואבוי לי, אוי ואבוי לי. רצה לפרק את החבילה, היה מיד אחרי החתונה, לא, לא רוצה, תעזור, בוא נלך לרבנות, תשחרר את הבת שלי, אני לא רוצה. הוא היה מקורב לפריץ המקומי שם, היה יהודי מאחר כזה, שמכירים אותו. אז התגלגל הדבר עד שהגיע לידי לאוזניים של הפריץ. אז הפריץ שמע, קרה לו. אמר לו, מה קרה? אמר לו, החתן הזה. אמר לו, אבל מה אתה מבין בזה? זה לא קשור אליך. אמר לו, לא, תספר לי. אז הוא סיפר לו, יש לנו, יש קאט עם רבק כזה ויש זה, ואנחנו לא מקבלים. הקאט הזה אמר לו, למה? מה קרה? אז הוא סיפר לו, יש איזה ספר תולדות יעקב יוסף, רבי יעקב יוסף מפולנה, והוא נהיה חסיד שלו. אז הוא אמר לו, בוא ותשמע. ככה אומר לו, הפריץ הגוי, אומר לו לחסיד, לשבר הזה, לחמיב, אומר לו, תשמע, שפעם אחת היה בליל הסדר, אצל היהודים, ססון ושמחה, ליל שימורים. והוא מספר לו שהיו כמה מהשוטרים שלו, מהחיילים שלו, שכנראה החליטו לעשות איזו פשיטה בבתים של היהודים. שמעו שיש כלים נעים, יש מצווה להיעדר בכלים, אז הוא אומר שהחיילים שלו נכנסו לאיזה בית ולא יכלו לצאת, התאבנו. אז הוא אומר, שלחתי לקרוא להם, מה זה, אתם עושים משחקים? תבואו לפה. אמרו, לא, הם לא יכולים לזוז. ולא האמנתי עד שבאתי לאותו מקום וראיתי. הם נכנסו, היו שם תקועים כמסמרות נטועים, לא יכולים לזוז. אין, אתה מנסה להזיז, לא זז. ונכנסתי לסלון, ראיתי יהודי ככה יושב ורחון על תלמודו, יושב ולומד. אז ניגשתי בחרדת קודש ואמרתי לו, רבינר, רבין קדוש, אולי תעשה משהו שהוא יחזה. אז הוא אמר לו שיוציאו מהכיסים שלהם את כל מה שהם לקחו והם יוכלו לזוז. הוא אומר, היו שלושה תקועים שם, שניים הוציאו זזו, אחד נשאר תקוע. אז חזרנו אליו, ורבא, הוא לא זז. אז הוא אומר להם, נשאר לו איזה גביע כסף קטן במגף, שיוציא את זה משם, ואז הוא יוכל לזוז. הוא אומר, וככה היה, ואז הוא זז. אז כשראיתי שמדבר ברב כזה גדול, אז ניגשתי אליו, אמרתי לו, רבא, אני רוצה ברכה. אז הוא ברך אותי באריכות ימים. ואז שאלתי אותו, רבא, עד מתי אני אאריך ימים? אז הוא אמר לו, יבוא יום ואתה תצטרך לספר את הסיפור הזה. ואז תדע שהשלמת את תיקונך. ואז הוא אומר, שנים אני שומר את הסיפור הזה בראש, ואף פעם לא סיפרתי את זה. ועכשיו הנה הגיע הזמן כנראה, שתבין מי המחבר של הספר הזה, תולדות יעקב יוסף, איזה אדם גדול זה היה. טוב, זה התולדות יעקב יוסף. אז הוא אומר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הגמרא אומרת, עד מה עבדה הארץ? על עוזבם את תורתי? ככה כתוב, הפסוק אומר, על עוזבם את תורתי. אבל הגמרא לא מקבלת את זה. למה על עוזבם את תורתי? אם ככה, אז למה החכמים לא ידעו? הנביאים לא ידעו? אומרת הגמרא, על שלא ברכו בתורה תחילה. לא ברכו בתורה תחילה, זהו. זה היה על עוזבם את תורתי. אז פשט הדבר, רבנו יונה אומר, הר"ן במסכת נדרים מדף פא' מביא, בשם רבנו יונה, שהם לא החשיבו את התורה מספיק. לכן הם לא ברכו עליה, לכן זה היה על עוזבם את תורתי. אבל הוא מסביר בדרך דרש, שלא ברכו בתורה תחילה, אומר שהאדם, קודם כל, למי אתה נותן את הזכות קדימה? לתורה או לרצונות שלך? אז הוא אומר, היה פעם איזה אחד עני, שלא היה מלומד בגינוני כבוד, באיך מתנהגים, אבל הוא כנראה פעם מילא איזה תופס במשהו בלוטו, זכה בין לילה כמו הקיקיון התעשר. אחרי שהוא התעשר, נהיה מהפרנסים של הקהילה, בעיירה, יום אחד אמרו, היום בלילה מתקיימת אספה. כל פרנסי הקהילה מוזמנים.
אבל גם הוא, האדון צריך להגיע, גם הוא כבר, העושר שלו העלה אותו, גם הוא הגיע. סיימו את האסיפה בשעת לילה מאוחרת, היה לו שמש, אז השמש עולה, יצא לפניו, עם פנס, בא להעיר לו את הדרך. הוא לא מלומד בגינונים האלו, הוא לא יודע. אז הוא חושב שהשמש שהולך לפניו, הוא כאילו מתנשא, ככה, אני לפניך. נתן לו סתירה לו, אדוני, תלך אתה אחורה, אני ראשון. טוב, בבקשה, תלך אחורה. הלך אחורה, נתקע שם בבורות, אין פנס, הפנס עכשיו מאחורה. טיפש, תן לפנס שילך לפניך, יאיר לך את הדרך. מה אתה נותן לו שילך מאחוריך? כנר מצווה ותורה אור. התורה מאירה את הדרך של האדם. אם האדם נותן לתורה שתלך לפניו, התורה תאיר לו את הדרך, אז כשהוא ילך אחריה, אז הוא ילך, אז תלך לבטח דרכך. אז תלך ולא טיפול. אבל אם האדם קודם כל, מה נראה לי? אחר כך, נראה אם זה הולך. אין לי איזה התנגדות, אין איזה משהו בשולחן ערוך נגד. אז אם ככה, אוי ואבוי. אז תדע לך שאתה שם את הפנס מאחורה, אתה יכול ליפול. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. המשפטים האלה צריכים להיות לפני האדם, לא אחרי האדם. קודם כל התורה, ואחר כך האדם. אני זוכר לפני כמה שנים, פגש אותי איזה אחד, תלמיד של הרב אוזנר, זכר צדיק לברכה. אז הוא אמר לי, תראה, האלו החסידים, הם שם מנויים על העיתון המודיע והזה, אז הוא אומר לי, תראה, היום התפרסמה מודעה, אמרתי לו מה? היום אומר לי, היה יהודי אחד עשיר גדול, ולפני שנים, אז אמרו, שמצאו איזה קידוחים בים התיכון, קידוחי נפט, מצאנו מקורות, בוא נלך, נשקיע, חיפשו משקיעים. אומר, והיהודי הזה עשיר, גם הוא כמעט התפתה, אמר, בוא נלך, אבל לפני כן הוא בא לשאול את הרב אוזנר. והרב אוזנר אמר לו, שאל אותו כל מיני שאלות, היה שם איזה חשש של חילול שבת, הרב אוזנר אמר לו, לא, אל תיגע בזה, אל תעשה. אז הוא אמר שבאותו רגע הוא חסיד נאמן. הוא משך את ידו ולמרית העין הוא מפסיד. אבל הוא לא נגע ולא עשה שום דבר. הוא אומר, והיום, ככה הוא מראה לי, הנה, עכשיו יש כתבה בעיתון שכל מי שהשקיע כסף אז, כל הכסף ירד לטמיון. הוא אומר, ואותו עשיר, אותו יהודי ששמע לכל הרב, תראה כמה הוא הצליח, איך הציל את כל הכסף שלו. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. המשפטים זה לפני העסקים של האדם. ואם האדם ככה עושה, אז ועבדתם שם את אלוהיכם, וברך את לחמך ואת ממך, והסירותי מחלה מקרבך, הקדוש ברוך הוא מברך, והקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד ואחד את מה שהוא צריך. הקדוש ברוך הוא יברך את עמו ישראל בשלום, ייתן לכל אחד ואחד כל משאלות ליבו לטובה ולברכה. הלילה עולם, אמן ואמן, רבי חנניה. הלילה בעזרת השם, תיקון האחרון של השובבים. רבותיי, השבוע, השבוע השישי, פרשת משפטים, גם מי שלא היה, יש לנו סך הכל 3/4 שעה, מ-10 ל-12, עד 12:30, 12:35 בערך, 3/4 שעה, שגדול, גדול מאוד העניין. רב שכרו של מי שמשתתף, שבא, תהיה לנו מניין, ואמר לה, אשרי הזוכה. זהו, מי שלא יזכה השנה, צריך לחכות עכשיו עד שנה הבאה. ברוך ה' לעולם, אשר ואמר, רבי חנניה מלך אשר אמר, יצא הקדוש ברוך הוא.